דבר ראשון, אבו מאזן, אני לא מאמין לאף מילה שהוא. נתחיל מזה. אוקיי. הוא כולו רוח וצלצולים, הוא עובד עלינו עוד מימי ערפאת. בעיני התרבות האסלאמית סלאם זה הפסקת אש, לא יותר. זאת אומרת שהערבי, לפי דבריך, הוא ברירת המחדל שלו, זה כל הזמן שהוא במצב מלחמה. כל הזמן במצב שהוא רוצה לחסל את האויב. האסלאם, מה הוא מביא לעולם? אנחנו לא רואים הישגים טכנולוגיים, בריאות, חינוך, אנחנו רואים מחבלים מתאבדים בכל מקום. מה יש בדבר הזה שלפחות לצד האכזריות שלו, גם לא יודע להביא לפחות במקביל אליה, גם דברים שאפשר להתגר שהמין האנושי מתקדם בזכותם? סלאם עליכום, מעניינים כולם. תגידו, שאלתם את עצמכם פעם, מה יש באסלאם הזה שכל מקום שהוא נמצא בו, תמיד יש רק חרא וצרות וטרור ודם ודמעות? שאלתם את עצמכם אולי מי מבינכם שהיה בדובאי ובאמירויות, איך זה שדווקא האסלאם ששם והמוסלמים ששם הם כאלה שוודים וכאלה מתורבתים וכאלה מנומסים, ואיך זה מסתדר, ואיך זה שאין קונפליקט בין האסלאם שאנחנו מכירים שכל כולו רק טרור? יצא לכם אולי פעם לשאול את עצמכם גם כמה חולים במוח יכולים להיות הפלסטינים שהם גאים בתרבות ההקרבה שלהם וגאים בזה שהם שולחים את הילדים שלהם להתאבד ולמות? והאם ידעתם שמבחינת המוסלמים, להם בינם לבין עצמם אין להם בשיח הפנימי שלהם איזשהו מין איזה, האם אנחנו המוסלמים נצלנים וכפויי טובה שאנחנו מצד אחד רוצים להשמיד את המערב, אבל מצד שני אנחנו משתמשים בכל הפטנטים והטכנולוגיה שהוא ימציא? אגב, ספוילר אלרט, הם מבחינתם חושבים שאנחנו המערביים חייבים להם. ורק לפני שאנחנו ממשיכים, אני רק רוצה להזכיר, תהיו חברים, תפרגנו, תנו בלייק, תנו בסאבסקרייב, כדי שאני אוכל לתת לכם עוד תוכן מעניין ואיכותי. ועכשיו, ללא אומר דברים, דבר אליי, דוקטור מוטי קידר. מוטי קידר, מה שלומך? בקטע האישי בסדר, בקטע הציבורי-לאומי יהיה בסדר. אני רק כמובן ייתן פה איזשהו גילוי נאות לצופים שלנו. אתה זה שפתחת לי את הדלת להופעות שלי במדיה הזרה. הכבוד שלי והחובה שלי, תשמע, אני כבר עד 120 בן 71 וחצי. כמה עוד שנים נועדו לי להיות פעיל? גם אם אני אחיה עד 120, זה כולו, אין 50 שנה. לכן צריך להכין קדרים חדשים, אנשים שדוברים ערבית, ספרותית, יכולים לעמוד מול מצלמה ולתת עמדה ציונית, אמיתית, בטוחה, עם גוון יהודי, ישראלי, כמו שצריך. אני פונה דרכך לכל הצופים, תלמדו ערבית, תתקדמו, ואתם תוזמנו על ידי המדיה הערבית, ברגע שיכירו אתכם, הם יזמינו אתכם. זה לא נעים, זה לא תמיד נחמד. מראיינים לפעמים הם אכזרים ומאוד לא נחמדים, אבל בסדר, אנחנו במלחמה, גם בתקשורת, נגד הג'יהאד התקשורתי. בדיוק, הג'יהאד התקשורתי, שאני רואה אותך באמת, יצא לי לעקוב אחרי ההרצאות שאתה נותן ביוטיוב, וכן, אנחנו באמת רואים אותך מפרט באמת הרבה על כל מיני סוגים של ג'יהאד, וביניהם יש לנו גם את הג'יהאד הג'זירי, ג'יהאד, אגב, רוב כלי התקשורת בעולם הערבי מתנהגים מאז 7 באוקטובר כמו ג'זירה, ג'זירה זה רק המותג, אבל... יש משהו מה שאתה אומר, אבל המונח ג'יהאד תקשורתי למדתי לא פחות מאשר מקרעדאווי. הוא יום אחד בתוכנית שלו שהייתה על שריעה והחייאת, השריעה והחיים, שהייתה באל-ג'זירה בכל יום ראשון בערב, פריים טיים, הוא יום אחד אמר שג'יהאד זה לא רק חרב וקלצ'ניקוב, ג'יהאד זה כל מה שאדם כפרט והאומה ככלל עושים כדי שתהיה דברו של אללה על העליונה ודברם של הכופרים על התחתונה.
אז זה יכול להיות ג'יהאד במלחמה, זה יכול להיות ג'יהאד כלכלי, זה יכול להיות ג'יהאד תקשורתי, זה כמו אתם באל-ג'זירה, שאני אומר את זה באל-ג'זירה, כן? כמו אתם פה, מה שאתם עושים באל-ג'זירה, ג'יהאד תקשורתי, או ג'יהאד שריפות, אני אומר ג'יהאד שריפות, ג'יהאד הגירה, ג'יהאד ילודה, כל מה כל מה שזה להפיץ את האסלאם בכל דרך שהדמיון מאפשר לך לחשוב עליו. גם מה שנקרא דעווה, זאת אומרת, פעילות חברתית, הסברה, קריאה אל האסלאם, ארגונים לצורך תמיכה במסכנים, ברעבים, בחולים ובעלובים, גם זה סוג של ג'יהאד שנועד לקדם את האסלאם, וכן, למען תהיה מילתו של אללה אלינו. אוקיי, מוטי, אז אני באמת רוצה לפתח את הנקודה הזאת מכאן, ואתה יודע, אחד הדברים שהכי קופצים לי לראש, אני רואה את האסלאם, כולנו רואים את האסלאם, יש איזושהי תיאוריה כזאת שאסלאם מכונה religion of peace. עכשיו, מה שהזוי פה זה שאפילו בתוך האסלאם יש חילוקי דעות כאלה ואחרות, אני כמובן לא קונה את זה, איך אפשר לקנות את זה, כשכל מה שהדת הזאת והתרבות הזאת הביאה למין האנושי, זה רק דמר אחריו, נתרגם את זה לצופים שלנו, הרס וחורבן בכל מקום שהיא נוגעת. מצד שני, אנחנו גם זוכרים את איחוד האמירויות. אני בעצמי יכול להעיד שבביקור שמה, כשאני הזדהיתי בלי פחד, אני מדאולת ישראל, מדינת ישראל, אנשים פשוט חיבקו אותי שמה, פשוט היו פתוחים, הזמינו אותי לבתים שלהם שמה. אז אני באמת תוהה ומתבלבל. אז מי פה האסלאם האמיתי? טוב, אסלאם, אין כזה דבר, האסלאם. כזה, כמו אותו סיפור על 4 העברים שהלכו לגן חיות, והביאו אותם אל הפיל. ואחד חושב שהפיל זה כזה דבר, נטוע באדמה כמו עמוד, האחד חושב שהפיל זה משהו כזה, עם בסוף 2 חורים, האחד חושב שזה כזה דבר גדול, והרביעי חושב שזה משהו כמו זנב. אוקיי, כל אחד נוגע בפיל במקום אחר, ורואה פיל אחר. אותו דבר עם האסלאם. יש מקומות, כמו שאתה אומר, האמירויות, ששם האסלאם אומנם הוא הדת, אבל לוקחים ממנו את אותם קטעים, אותם פסוקים מהקוראן, אותם מובאות מהחדית', אותם רעיונות שיש באסלאם, שהם מאפשרים למוסלמים לחיות בשלום, בשלווה, בשמחה ובששון, עם יהודים, עם נוצרים, עם כופרים, ואפילו עם בודהיסטים. אבל מוטי... ועוד לבנות להם, עוד לבנות הבודהיסטים באמירויות מקדש. כן. שזה... אני אכן ראיתי את זה במו עיניי. אוקיי, אני אומר, אז אני מדבר. זאת אומרת, באמירויות, התפיסה האסלאמית היא של תחיה את החיים שלך ותעזוב את האחרים במנוחה. למה? כי אתה לא השופט של אללה, אתה לא העד של אללה, אתה לא המוציא להורג של אללה, ואתה בכלל לא אללה, ולא קיבלת מאללה הבוקר בפקס או באימייל, תעשה כך או אחרת לכופרים. וככה זה היה מאז שהאמירויות נוסדו ב-1971, נדמה לי, או שזה רק משנות ה-90 שפתאום התחילו לתת את הבום הכלכלי והפתיחה לכלכלי? זה אחת התוצאות של תרבות השבט, שקיים במזרח התיכון. כפי שאתה יודע, במזרח התיכון יש 3 תרבויות שמשחקות ביחד, כמו 3 סוסים שמושכים עגלה אחת לכיוונים שונים. יש תרבות השבט שהיא הכי ותיקה, הכי חזקה, זה התרבות של אני ואחי נגד הבן דוד, ואני ואחי והבן דוד נגד האחר, האחר הוא אויב, נקמת דם, כל הדברים האלו שהם תרבות השבט שהם ותיקים הרבה יותר מהאסלאם. מפני שתרבות השבט התפתחה באזור, מאז שבני אדם חיים פה באזור הזה, במדבר, ובמדבר אתה לא יכול לחיות כאדם בודד, כי אתה צריך להגן על מקור המים שלך. אז אפשר להגיד שהגיאוגרפיה הכתיבה את ההתפתחות. תמיד יש, זה משחק גומלין בין התנאים בסביבה לבין אופי האנשים. בשוויץ אנשים נורא נחמדים, כי שם יש מים ואוצרות טבע לכולם. לא מהיום ולא מאתמול, מאז אלפי שנים. העשב בשוויץ מגיע עד הבטן של הפרות. כן. אז הם יכולות לעמוד במקום אחד, ולכן יש שם הרבה חלב והרבה שוקולד, כי בשוויץ יש הרבה עשב והרבה מים, ולכן אף אחד לא רב עם אף אחד על המים, לכולם יש מספיק. אבל מוטי היקר... רגע, ולכן בשוויץ אנשים נחמדים.
לעומת זה במזרח התיכון אין מים, לכן זה מדבר, ולכן יש מלחמה קבועה על המים. אבל גם אנחנו היהודים חיינו במדבר, ותראה, מי שירצה להיות קטנוני יודע איך למצוא כל מיני פסוקים בתנ"ך של 100 תלמידים, אבל תראה, היום אנחנו בשנות 2000, ואנחנו לא מה שהאסלאם עושה, ולא מפוצצים בניינים, ולא שורפים רחובות. יקירי, כל עוד המזרח התיכון הוא מדבר, תרבות השבט תישאר בו. ואנחנו היהודים... מלפני 1400 שנה בלבד, שזה זיק היסטורי, הגיע האסלאם לעולם. והוא מושך את העגלה המזרח התיכונית לכיוון אחר. למה? כי דברים שהיו מותרים בתרבות השבט אסורים באסלאם, למשל נקמת דם, אסורה באסלאם. רצח בנות על חילול כבוד המשפחה, שזה תופעה שבטית, אסורה באסלאם, לפחות בפרקטיקה של... אפילו נישואי קרובים, זאת אומרת, בני דודים, שזה נהוג בתרבות השבט, שאת הבת מחתנים בתוך השבט, הנביא מוחמד בחדית' מצווה על העדה, ררבו ניקח, זאת אומרת, תשתדחו עם רחוקים גם מבחינת המקום, אבל כתוצאה גם במשפחה, כי המשפחה גרה בתוך מתחם משפחתי, אז אם אתה מתחתן למישהו מרחוק, אז מטבע הדברים רחוק גם במשפחה. למה? כי הם הכירו כבר בזמנו של מוחמד את הבלגן הגנטי, ואת הסכנות הגנטיות שיש מנישואין דור אחרי דור בתוך המשפחה. ולכן האסלאם, בהרבה מאוד עניינים שלו, הוא מנסה לעקור, להחליף את תרבות השבט בתרבות אחרת. אם הוא הצליח או לא, זו שאלה אחרת. אבל יש מאבק בין תרבות השבט לתרבות האסלאם. לפני 200 שנה, כשהמערב התחיל לפלוש למזרח, נכנסת תרבות חדשה, המערב, עם כל החידושים שלו. יש כל מיני רעיונות שמגיעים מן המערב, ועכשיו יש סוס שלישי שמושך את העגלה, אוקיי? אז בעצם המזרח התיכון של היום נמשך על ידי 3 תרבויות שונות, שמתפקידות ביחד. תרבות השבט, תרבות האסלאם ותרבות המודרנה. אוקיי? מה רוצה הגורל? ויש אנשים שבשבילם תרבות השבט זה הכי חשוב. עכשיו, חלק מתרבות השבט זה שאתה מתנהג על פי האינטרסים של השבט. זאת אומרת, אם האינטרס של השבט זה יציבות, כלכלה טובה, חיים טובים, אז האסלאם פחות חשוב. ולכן באמירויות, ששם כל הקיום שלהם, פה ביטוי שבטי, כי הרי כל אמירות זה שבט אחד בלבד. כמובן. אז בשבילם האסלאם הוא דת במסגד, מתפללים, צמים ברמדאן, נותנים צדקה. לא, ראש מעיינם האסלאם, הרבה ראש מעיינם השבט. כל ההתנהלות החברתית והפוליטית שלהם, היא התנהלות שבטית. והיות שהאינטרס של השבט כיום זה השלום עם ישראל, אז יש שלום עם ישראל. ומה קורה עם מרוקו ומה קורה עם בחריין? מבחינת אנחנו לא רואים אותם, אנחנו לא רואים, אתה יודע מה, לגבי מרוקו אני לא כל כך יודע, כי אני רואה הרבה סרטונים ברשת על כאן מהגרים מרוקאים שעושים שמות באירופה, אבל כן. מרוקו היא דיקטטורה, תתחיל בזה. שם עושים מה שהמלך חושב שצריך לעשות, וכמה הווזירים שלו וזה. בחריין זה סיפור קצת אחר, בגלל ששם הרכב האוכלוסייה הוא בעייתי. בכל מקרה. 70% שיים שם. שיים פרסים. כן. והשלטון שם הוא לא... אז בוא נחזור רגע בלי יותר... זה שהאמירויות נחמדים אלינו היום. אגב, אם האמירויות רואות בנו מדינה כל כך שחשוב שהיא תהיה, למה לא עשו איתנו שלום ב-48, 49? או כשסאדאת עשה שלום ב-79, הם כבר היו מדינה אחת. נכון. כשחוסיין עשה איתנו שלום ב-94, למה לא הצטרפו? כדי שצריך שתהיה התלגשות אינטרסים כזאת או אחרת. זאת אומרת שהיום יש התלגשות אינטרסים, שזה הסיפור האיראני, בעיקרון, עם כמה ידידים אמריקאים, והנה לך הסכמי אברהם. כך שבדבר הזה, שבט תמיד פועל על פי האינטרסים של השבט. זו ההתנהגות שלו. נכון, האסלאם קיים, אף אחד לא מכחיש את האסלאם, אף אחד לא מתכחש להוראות של האסלאם, אבל בתרבות השבט יודעים לתת הודנה לאויב אם הוא חזק מדי, מסוכן מדי, מאיים מדי ובלתי מנוצח מדי. אז האם נכון והודנה זה שלום זמני. אז האם נכון לומר שכאשר אומרים Islam הוא religion of peace, האם ייתכן, האם נכון לומר שבעיני המוסלמי שלום זה רק כאשר כל כדור הארץ יהיה תחת השריעה פקס איסלאמיקה. סליחה? פקס איסלאמיקה, שלום איסלאמי. בדיוק. או במקרה היותר גרוע, אתה היהודי והנוצרי תחיה כבן חסות תחתי המוסלמי, ואז יהיה שלום. האם נכון לומר שככה מוסלמי מפרש את המילה שלום? אז ככה. שאלה איזה מוסלמי? דאעש בוודאי.
פלסטינים נגיד. המטבעות של דאעש כללו תמונה של כל העולם, בלי גבולות. אוקיי? כי זה הייתה התוכנית שלהם. לגבי הפלסטיני, שוב, תלוי מי. אם זה אנשי חברון, שכל מה שמעניין אותם זה השבט, אז מצידם, אם יקימו מדינה מחר, או היום, אם רק ישראל תבטיח להם, שהכנופיות של אבו מאזן לא יפגעו בהם. וזה לדעתי עניין של החלטה. כי הם פועלים על פי אינטרס השבטי שלהם. נכון שיש שם כל מיני אנשים בודדים פה ושם, ואולי אפילו יותר מאשר בודדים פה ושם, שהם בליבם ובנפשם עם חמאס. בסדר, אני לא אומר אותי בעיקר מעניין מוטי זה שכאשר אבו מאזן אומר, יש איזה קטע בווידאו שאומר, שאבו מאזן רואים אותו אומר, אנחנו נוריד שלום עם ישראל אולן. תרגום, אנחנו רוצים את השלום עם ישראל בזה הרגע. האם כשהוא אומר שלום, הוא מתכוון לאותו שלום שאנחנו היהודים מתכוונים אליו? דבר ראשון, אבו מאזן, אני לא מאמין לאף מילה שהוא אומר. תתחיל מזה. אוקיי. הוא כולו רוח וצלצולים, הוא עובד עלינו עוד מימי ערפאת, עוד משנות ה-90 שעשו את המשא ומתן, הוא הרי היה... עכשיו חברים שלו מתוניס נגיד יגידו את זה. כן, ולכן אני לא מאמין למילה אחת שהוא אומר, ודאי אלינו וודאי לתקשורת. מה שאומר מאחורי הקלעים, שיהיה בריא. זה לגבי מחמוד עבאס, וכל הרשות הזאת קמה על שקר, חיה בשקר, וכל תוצאותיה שקר. בכל מקרה, צריך להבין, כשאתה מאתר קבוצה מסוימת, שהיא פועלת על פי כללי השבט, אתה יכול לשבת איתה, וברגע שהם משתכנעים שהאינטרס של השבט זה לשבת איתך בשלום, משלמים איתך שלום. 10 שנים, 100 שנים, כל זמן שאתה חזק, הם יחיו לך בשלום. עכשיו, לגבי המילה סלאם, סלאם בערבי, או במושג האסלאמי שלו, זה הפסקת אש. כבר כאן מונח הקאץ'. כן, סלאם חודייביה, היה הפסקת אש ל10 שנים. בעיני היהודים והנוצרים ושאר. לא, אני אומר, בעיני הערבים, בעיני התרבות האסלאמית, סלאם, זה הפסקת אש, לא יותר. זאת אומרת שהערבי, לפי דבריך, הוא ברירת המחדל שלו, זה כל הזמן שבמצב מלחמה. כל הזמן במצב שהוא רוצה לחסל את האויב. האם הוא עושה את זה? תלוי באויב. אם האויב חזק, אז ייתן לו שלום, שיהיה זמני, סלאם, שיהיה זמני. אם האויב יהיה חזק לתמיד, אז המוסלמי ייתן לו שלום זמני לתמיד. אני מבין. אוקיי. מבין? אני מבין. עכשיו, אז תראה, אז רק עוד איזושהי שאלה ככה בנושא הזה. תראה, יש באמת תרבויות אכזריות, אנחנו רואים את האכזריות, לדוגמה של הרוסים נגד אוקראינה, אנחנו באמת לא ממעיט מהאכזריות של... יכול להוסיף את האכזריות הרוסית נגד צ'צ'ניה המוסלמית. נכון, אבל עדיין, איך לא תהפוך על זה? האסלאם, מה הוא מביא לעולם? אנחנו לא רואים הישגים טכנולוגיים, בריאות, חינוך, אנחנו רואים מחבלים מתאבדים בכל מקום. מה יש בדבר הזה שלפחות לצד האכזריות שלו, גם לא יודע להביא לפחות במקביל אליה, גם דברים שאפשר להתגש, שהמין האנושי מתקדם בזכותם. טוב, אתה אומר מתקדם. הם רואים, במה שאתה רואה מתקדם, מתפורר ומתדרדר. למשל, אתה רואה בחירות האדם ערך חשוב מאוד. כן? חלק מהאותו. אני יודע, התכוונתי על כל מיני פטנטים טכנולוגיים שגם הם... רגע, חירות האדם, שהיא להמציא דברים ולפתח דברים, בלי חירות אין המצאות, זה גם חירות האישה. כלומר, חירות האישה לעשות מה שבא לה, עם מי שבא לה, מתי שבא לה. זה מתירנות. זה לא נקרא קדמה, זה נקרא הידרדרות לתוך הבהמיות. ככה יגיד לך האסלאמי, זה לא קדמה בכלל. כשאתה אומר, כשאני רוצה להשיג כמה שיותר, כמה שנפשי רוצה, רכוש ועושר, יגיד לך מוסלמי, סליחה, זה חומרנות, זה גרגרנות. אז למה הוא מספיק צבוע כדי להשתמש בחומרים שאנחנו הכופרים ממציאים, שגם הוא נהנה מהם? הוא מפריד באופן חד בין כלים לבין ערכים. אין לו בעיה להשתמש ברכב ולא בגמל, כי הרכב מהיר יותר וקל יותר לשימוש. אין לו בעיה להשתמש בתרופות מהמערב, מכיוון שהתרופות הללו מצילות חיים. אין לו בעיה להשתמש בטלפון סלולרי, כי זה מאפשר לו לקבוע פגישות הרבה יותר בקלות. אין לו בעיה להשתמש במחשב וכל הפיתוחים האחרים, כי הם כלים. במה שנוגע לתכנים וערכים, שם אומר, רגע, אני לא רוצה
לא את חירות האישה, לא את שוויון קהילת הלהט"ב, אני לא רוצה לא את החומרנות, ולא את המתירנות, ולא את כל מה שמערב מאמין בו, מכיוון שלא מתאים לי. אני חברה מסורתית, אני חברה אסלאמית, אני מאמין באללה, מאמין בקוראן, מאמין בשריעה, מאמין בהכל. נכון, אני נוסע במכונית, אבל זה עוד לא אומר שהאשתי הופכת להיות לפרוצה, כמו נשי המערב. ככה הם מדברים. ואין ביניהם לבין עצמם איזשהו שיח פנימי שאנחנו הערבים עם התרבות שלנו, שבהם אנחנו עושים את ההפרדה, בדיוק כמו שהסברת אותה, אנחנו בעצם יוצאים ככפויי טובה, או נצלנים, או כאלה חסרי ערכים, שמצד אחד שאנחנו בעצם דורשים להרוג, להשמיד, להפוך אותם לבני חסות, את מי שממציאים עבורנו דברים שנוח לנו להשתמש בהם, הם לא רואים את זה כאן? ממש לא, ההפך. אין להם שיח ככה ביניהם? ההפך. הם שואלים את עצמם, אם נלך מתקופה נוכחית לעבר, מי מספק למערב את הדלק ואת הגז? United States of America. לא, United States is self-sustained. היא מספקת לעצמה. במובן הזה התכוונת, כן, כן. מי במשך כל השנים סיפק נפט וגז? מדינות ערב. כן. זאת אומרת, אתם חייתם מאיתנו. אנחנו, זאת אומרת, אתם האירופאים, לא קפאתם בחורף כי אנחנו נתנו לכם נפט וגז. אתם יכולתם להילחם נגד גרמניה הנאצית, כי אנחנו המשכנו לתת לכם נפט בכל התקופה ההיא. אחרת כל הצי הבריטי היה מושבת, כל האווירייה הבריטית הייתה מושבתת, כל החיים בבריטניה ובכל המקומות שנלחמו נגד הנאצים היו מושבתים, בלי דלק מהעולם הערבי. ועוד 50 שנה כשיגמר הנפט גם... רגע. זאת אומרת, אנחנו, העולם הערבי, הצלנו אתכם, את בני אירופה. זה מילתא זוטרתא? זה דבר קטן בעיניך? לא. אוקיי, הלאה. דבר אם נלך עכשיו עוד אחורה, צורך העניין, כתבי אפלטון, אריסטו וסוקרטס, שהגיעו עד ימינו. איך הגיעו? הרי עבדו. איך הם? תורגמו לערבית, על ידי יהודים בדרך כלל, וככה הם נשמרו, וככה העולם מכיר את תרבות יוון, דרך הצינור הערבי. יקירי, בזכות התרבות הערבית, שתרגמה דברים לערבית, הרבה מאוד מאוצרות העולם העתיק עברו הלאה, בגלל התרגומים. אבל תקן אותי אם אני טועה, אפילו המצאת האפס, הכביכול מיוחסת למוח הערבי, בעצם זה יווני שהערבים כבשו אותה. אני צודק או טועה פה? זה יתכן שזה פרסי ולא יווני, ולא חשוב. מה שאני אומר, האפס היה עד אז מבוטא באמצעות רווח. הם עשו נקודה. במקום הרווח, כדי שיהיה ברור שיש שם רווח. זה המצאת האפס, זה לא המציאות האפס, זה פשוט סימנו את האפס בצורה גרפית אחרת. תראה, זה נכון שמי שהוביל למשל את המדע, בעולם האסלאמי, נגיד של בני עבאס, מיום שהשתלטו על בגדד, כן, על העולם האסלאמי, 750 לספירה, עד היום שבו הם קרסו תחת פרסות המונגולים, סוסי המונגולים, ב-1258, זאת אומרת, 730 שנה כמעט, ששלטו בני עבאס מבגדד, הם השתמשו בפרסים כמדענים. לפעמים החליף חתם, למרות שהוא היה אנאלפבית, אבל הוא חתם על ספרים. מי שחיבר אותם מהפרסים, הם היו פרופסורים למתמטיקה, לגיאומטריה, לסטריאומטריה, זאת אומרת גיאומטריה של מרחב, 3 ממדים, כימיה, פיזיקה, אסטרונומיה, והיה להם מחשב לפרסים, ההם, לפני אלפי שנים. איזה מחשב? כנראה שלא... החשבוניה, עם החרוזים. עם זה אפשר לחשב הכל. סינוס, קוסינוס, טנגנס, קוטנגנס, שורשים, ריבועים, מה שאתה רוצה. אם אתה יודע איך להשתמש בזה, זה מהר. זה עובד מהר מאוד, אם אתה יודע איך להשתמש בזה. עד היום משתמשים בזה. וזה, זה גם בינארי, כן? כן. זה מחשב לכל דבר ועניין. נכון, לא אלקטרוני, לא חשמלי, אבל זה מחשב. וככה הם, הפרסים, הכדבונים, ככה חישבו דברים. הם ידעו על 7 כוכבי לכת. הם ידעו שהארץ מסתובבת סביב לשמש, ולא ההפך, מה שבאירופה גילו אלפי שנים לאחר מכן. הם היו גאוני עולם, אנחנו למדנו מהם את חישוב החודשים.
ולכן אצלנו כבר מתקופה שמיד אחרי בית שני, עברו מראיית הלבנה ועדים, עברו לחישוב. אני רוצה רגע... וזה למדנו מהם. אני רוצה... אוקיי. והפרסים. ומכאן זה התפתח בעצם שהם מאמינים שאנחנו המערבים עוד סוג של חייבים להם, מבחינת אנחנו חיים בזכות ההמצאות שלהם, לא המצאות, אבל... בזכות העובדה שהם הנציחו את תרבות העולם, תראה, אנחנו היינו יכולים לחיות גם בלי סוקרטס ובלי אפלטון. כן. אבל זה שהיום התרבות מערב, ההגות במערב, שבהחלט יש לה שורשים בכתבי היוונים הקדמונים, זה עבר לעולם החדש דרך התווך האסלאמי של תרגומים. אחד המאפיינים שאנחנו רואים אצל התרבות המוסלמית, וגם זה צריך כמובן להיות זהיר איך מבטאים את זה, יש להם את ערך השהדה, כלומר הערך של המוות למען אללה, מעניין אותי מאוד לדעת, האם אתה חושב שכל האמונה הזאת שלהם, שהם מבחינתם, ובואו נגיד נהיה ממוקדים, המלחמה של הפלסטינים בנו, הם רוצים לסלק אותנו מכאן, להשמיד אותנו, האם אתה חושב שבעצם אנחנו כתרבות דמוקרטית, ערך קידוש החיים, זה לא בא בעוכרינו? אנחנו רק רואים מה שהם חוטפים 130 חטופים, איך זה משגע ומטריף את כל המדינה. אז אולי אנחנו יכולים כן לייחס קרדיט דווקא למה שאנחנו רואים כפרימיטיביות, וחיים פרימיטיביים שבהם הם מקדשים את המוות. למה שבן אדם יעלה זה לקדש את המוות? למה שאמא תהלל את הבן שלה להיות שהיד? אולי זה דווקא אנחנו אלה כן, הלוואי עלינו שהיינו, לא יודע אם מקדשים את המוות, אבל בטח שלא עושים טרגדיה מהמוות. תראה, אתה מדבר פה על תרבות אחרת. בתרבות שלנו, החיים נמצאים בטופ של סולם העדיפויות. כי החיים מעל הכל. קצת מתחת לחיים הבריאות, כי בלי בריאות אין לך חיים. אתה תמכור את הבית בשביל לטפל בעצמך אם יש לך מחלה קשה. כן. זאת אומרת, שהחיים הם הדבר הכי חשוב, ולצורך ענייננו כאן, חברות אסלאמיות, החיים זה לא הדבר הכי חשוב, הדבר הכי חשוב זה הדת, וקיומה של הדת, זאת אומרת, ההקרבה של החיים למען אללה, היא עניין בגלל שהחיים פחות חשובים, מאשר ייחודו של אללה, וביסוס דברו בעולם. לכן, הנכונות לתת את החיים לא אללה, ויש גם פסוק בקוראן על זה, שאללה רכש מהמוסלמים את נשמותיהם. הם שייכים לאללה. אינה לילlah, ואינה אלייהו ראג'עון. זה כשאומרים על מישהו שהוא מת. אנחנו שייכים לאללה, ואליו אנחנו חוזרים, אז אם מישהו מת, הוא בעצם חזר לאללה. הוא לא קרה כלום. לא רק זה. מי שגם נהרג למען אללה, הוא לא מת. כי יש פסוק בקוראן שאומר, כי יש פסוק בקוראן שאומר, אל תחשוב, לא תחסבן ללדינה קוטילו פי סביל אללה אמואתן, בל אחיה, ענד רביהם יורזקון. אל תחשוב שאלה שנהרגו בשביל אללה, פי סביל אללה, מתים, אל תחשוב אותם כמתים, אלא הם חיים, מיד אללה הם מקבלים את מזונם, ענד אללה יורזקון. זאת אומרת, מי שנהרג במלחמה הוא בכלל לא מת. הוא עבר לחיות חיי נצח בגן עדן, עם כל הגודיז שיש בגן עדן. אז זה בא בעוכרינו שאנחנו במלחמה... זה שהם נלחמים נגדנו מלחמת דת, זה ברור. כן. זה ברור. אנחנו נלחמים מלחמה לאומית, מלחמה פטריוט, מלחמה זה. נכון, מי שאצלנו מאמין שמדינת ישראל היא שצריכה גדולתנו ויש לה משמעות דתית, אז כנראה שגם העניין הזה זורם בעורקיו. אבל אצלם זה ברור. תראה, אצלנו, אני פעם אמרתי את זה באיזשהו הקשר אחר, אצלנו הקדוש ברוך הוא, בשביל חלק מאיתנו, הוא שחקן ספסל. כן. הוא במגרש, אבל הוא על הספסל. כי לא רוצים שהוא ישתתף במשחק. ראה מה עשו לעופר וינטר, כשבצוק איתן הוא הוציא פקודת יום עם כמה נגיעות דתיות. לעומת זאת, אצלם, אללה, בלתי נפרד מאחר. אללה, הוא לא רק שהוא שחקן חיזוק, הוא שחקן יחיד על המגרש. על המגרש. הוא לא צריך אף שיטף על המגרש. אני מבין. זאת אומרת, בשבילם אללה הוא המטרה, הוא
הנוכח הגדול בכל דבר, והם עבדיו, והם עושים את מה שהוא אומר להם לעשות, ואם יצאו חיים, אללה רצה שיצאו חיים. אם יצאו מתים, אז אללה רצה שיהיו מתים. אני מבין. אוקיי, חברים, אנחנו עושים פה איזושהי עצירה קטנה, ואנחנו מסיימים פה את החלק הראשון עם מוטי קידר, ומיד ממשיכים בפעם הבאה לחלק השני. טוב, אז אלה היו הדברים של דוקטור מוטי קידר, אנחנו נעשה פה איזושהי הפסקת ביניים, אתם הבנתם את זה, מבחינתם של המוסלמים, אנחנו עוד חייבים להם. כן, ככה עובד הראש שלהם, נרצה או לא נרצה. בחלק הבא, בתוכנית הבאה, אנחנו הולכים להמשיך לפתח את השיחה עם דוקטור מוטי קידר, ויהיה לא פחות מעניין. נדבר הרבה דווקא על אירופה, אירופה המתאסלמת, וגם נדבר על תוכנית הדגל של מוטי קידר, מהי אותה תוכנית האמירויות הפלסטיניות. ניפגש. שממוצע הוא פחות מ-2.1 ילדים לאישה, כדי שהחברה תישאר באותו גודל. כל מספר נמוך, אז היא יורדת. כל מה שמעניין את הפוליטיקאים, זה 4 שנים הקרובות. בקיצור, Europe is doomed. Europe is doomed. המדינות המצליחות, כווית וכולי, כל אחת מהן זה שבט אחד בלבד. לעומת, כל אחת מהמדינות הכושלות, יש בה הרבה שבטים. יש משהו של קבוצות שלא מתחברות. כן. איך התוכנית הזאת בסופו של דבר תסרס מעלי ממוסטפא את היצר שלו להרוג אותי ואותך בשנייה הראשונה שהוא יפגוש אותנו?